בוא נחבר לך את זה לעניין של, של הבחירה. אוקיי, בוא נחבר את זה לעניין של הבחירה. הנושא הוא פשוט. האם יש בחירה? האם יש בחירה? אז בוא נניח שלבן אדם אין בחירה, וכבר נשאל האם לאלוהים יש בחירה. בוא נשאל על הראשון בשרשרת. האם לאלוהים יש בחירה, כן או לא? ובוא נניח שיש לו בחירה. תמיד שאני רוצה להוכיח שאין, אני מתחיל מההפך. בוא נלך על הצד שיש. בסדר? אוקיי, אז נגיד שיש לו בחירה. מה זאת אומרת בחירה? שהוא רוצה לעשות את זה ולא את זה. עכשיו, אחד המיתוסים אומר שאלוהים הוא כל יכול. איך אתה יודע שאלוהים הוא כל יכול? אומרים, תראה מה הוא עשה דבר כל כך גדול, כנראה שהוא יכול לעשות הכל. כל יכול? אוקיי. אז אנחנו נשאל, אוקיי, למה הוא עשה את מה שהוא עשה? האם הוא יכל לעשות אחרת? האם אלוהים יכל לעשות אחרת ממה שהוא עושה? מה את חושבת? תני דוגמה לדבר, דוגמה, נגיד אלוהים ברא את העולם. הוא יכל לא לברוא את העולם. כן, הגיוני, יכל לא לברוא את העולם. אז למה הוא ברא את העולם? יכל לא לברוא, אז למה הוא ברא? זה מה שהוא רוצה. יפה, אוקיי, הוא יכל, יפה, כי זה מה שהוא רוצה. עכשיו, הוא היה מוכרח לעשות את מה שהוא רוצה? תחשבי, יש שתי אפשרויות, את יודעת, אין הרבה אפשרויות, יש רק שתיים. לא צריך, אין לך פה איזה אלף אפשרויות. או שהוא יכל, או שהוא לא יכל, נכון? יפה, אז לא, בוא נניח שכן, בוא נלך על הצד שכן. כן, הוא יכל לבחור לעשות נגד רצונו. נכון? והוא בחר, הוא אמר, אני רוצה, אני יכול לעשות נגד רצוני, אבל אני אבחר לעשות את מה שאני רוצה, נכון? אוקיי, אז למה הוא ברא את העולם? כי הוא רצה, אבל רצה זה לא סיבה. אמרנו שהסיבה, אמרנו שהרצון לא מכריח אותו, שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא ברא את העולם? מאיזה סיבה? כי הוא רצה, אבל זה לא סיבה. אמרנו שהוא יכול לעשות נגד רצונו. למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? למה אבל? נניח שהוא בחר, למה הוא רצה, למה הוא בחר? זאת אומרת שהוא בחר, הוא אמר אני בוחר, למה? מה זה נקרא לבחור? מה זה נקרא לבחור? לבחור פירושו שאתה יכול לעשות ככה ויכול לעשות ככה, ואז אתה אומר, טוב, אני רוצה את זה, נכון? אם נגיד עכשיו מישהו יתפוס לך את היד והוזיז אותה, זה נקרא שאת בחרת? כי הוא לאסט, נכון? עכשיו, אבל אם את אומרת אני יכולה כן או לא, אבל את מוזיזה, זה נקרא שבחרת, נכון? עכשיו, אלוהים ברא. שאלו שואלים, למה הוא ברא? כי הוא רצה, נגיד. אוקיי. עכשיו, האם הוא יכל לעשות נגד רצונו? הוא יכל. נגיד, ניתן לו את הקרדיט שהוא יכול לעשות נגד רצונו. אוקיי, אז למה בכל זאת הוא ברא? אם הוא יכול לעשות, אם הוא יכול לעשות נגד רצונו, אז למה הוא... בסדר, השאלה מה זה אומר. למה בכל זאת הוא ברא? בסופו של דבר, תתני את התשובה. נו, בואי נתקדם. תן את התשובה. למה? לא, רגע, בוא נשאל שאלה, האם הוא בחר לברוא את המציאות? לא, לא במובן שאנחנו נבינים בחירה. למה? כי לא, בוא תנסה לייצג את הצד של הכן, קודם כל. בוא תנסה להביא את הצד של הכן. למה הוא כן בחר? כן, תנסה להגיד שהוא כן בחר. תנסה להצדיק את זה שהוא אולי הוא כן בחר. בחר כי הוא רוצה, נו. כן, אבל למה? אבל למה הוא בחר לעשות את מה שהוא רוצה? הוא יכל לבחור גם לעשות אחרת. ככה, כאילו, כי זה, כי... האם הרצון, ומי ברא לו את הרצון? בוא נניח, יודעים מה? הוא עשה כי הוא רצה. ומי ברא את הרצון שלו? הוא? או שמישהו אחר ברא את הרצון שלו? מי ברא את הרצון שלו? הוא. לא, בוא נניח, אם אנחנו, ומי ברא את הרצון שלו? הוא? ולמה הוא ברא את הרצון שלו? את לא יכולה להגיד כי הוא רצה, אבל עוד לא היה לו רצון, נכון? אז או שהוא ברא בלי שהוא רצה, כי אם עוד לא היה לו רצון, אוקיי, הוא ברא כי הוא רצה, למה עכשיו אני מדבר? כי הוא רוצה שאני אדבר, בסדר? עכשיו נשאל, האם הוא, עכשיו מי יצר את הרצון שלו? עכשיו, לא יכול להיות שהוא יצר, כאילו אם יצר את הרצון של עצמו, בעצם יצר את הרצון שלו בלי לרצות, כי עוד לא היה לו רצון. כאילו, עכשיו, אז או שמישהו אחר הכריח אותו ואז אין לו בחירה, או ש... כאילו, להגיד שהוא בחר, איך הוא בחר? מתי הוא בחר? כאילו, כדי לבחור אתה צריך שיהיה לך יכולת וטוב ורע ו... אין איזה משהו...